אבל יש פה שאלה, ומה התשובה, מה זה קשור למשהו אחר? הבנת, אז אני אסביר לך. אתה אומר למישהו, צריך לישון. אומר לך, לא נכון, לא צריך לישון, כי ככה וככה. יש אפשרות אחת, האפשרות שאני אומר למישהו, תקשיב, צריך לישון. אומר לך, כן, אבל אם אני אשן, איך אני אוכל לעשות ככה וככה? עכשיו, מה האמת? הוא כן, אבל איך זה קשור, אבל עדיין צריך לישון. שמה האמת, שזה נכון, אלא מה, שלפעמים אין תשובה לתת לך, אז אומרים לך, יש מחויב אחר יותר גדול. כאילו, מישהו שאומר לך, תקשיב, אבל אם ככה וככה, אז איך ככה וככה, זה כמו להגיד לך, כן, תקשיב, לא משנה לי מה אתה אומר, יש משהו שאני יותר בטוח בו. זה מהות הדבר. אבל לפעמים זה גם בהקשר שלו, לאו דווקא מהות, לאו דווקא טענה, כאילו... זה מהות הדבר. המטרה של הבן אדם זה לשלול את מה שאתה אומר. אז או שהוא יתייחס עניינית, או שהוא יסביר לך, תקשיב, לא נכון, לא צריך לישון כי ככה וככה, או שהוא יסביר לך, תקשיב, נכון שצריך לישון, אבל גם צריך להיות ער. או שהוא יגיד לך, תקשיב, לא יודע מה אתה מדבר, יש מחויב אחר, תסתדר. עכשיו, הוא יותר מחויב מכל מה שאתה מדבר. זה הכל. אני רוצה ככה וככה, ובשביל זה צריך ככה וככה, זהו, זה מחויב, עכשיו אתה תסתדר עם הרעיונות שלך. אבל קרוב יותר, מבחינה עניינית, מה יותר ענייני? ענייני למי? האם זה באמת תשובה? כן. למה זה תשובה? תגדיר תשובה, עבור תשובה עבור מי? עבורך? התשובה עבור השאלה. בעיניך. עבור העניין. בעיניך. כן, בעיניי. יש בן אדם שלא מחפש תשובה, הוא רוצה להגיע למסקנה מסוימת. לא אכפת לי, יש תשובה עם תשובה, הוא רוצה להגיע למסקנה מסוימת. זה ביחס... השאלה מה המטרה? אם המטרה הייתה לנהל דיון ענייני, אז אתה מביא טענה, צריך להתייחס לעניין. אבל לפעמים המטרה היא לא בהכרח לנהל דיון ענייני. המטרה היא להגיד לך, תקשיב, לא יודע מה אתה רוצה, המסקנה אחרת. כי ככה וככה. ואף על פי כן, גם בדיון ענייני, לפעמים מישהו יכול להגיד לך, אם אתה אומר ככה וככה, אז איך ככה וככה? שזה לא בדיוק ענייני, אבל זה כאילו להגיד לך, רגע, אבל יש פה משהו שלא מסתדר. כן, שם נגיד. מה זה משהו מסתדר, אבל... יש לך פרדוקס. מה? תראה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שיש חדר. מה? ובחדר יש ציפור. והמזל, ובחדר יש שני חלונות. כן. אחד החלונות נשבר. ורוצים שהציפור לא תברח. נכון. אז מה עושים? היה מישהו ראה שהציפור מתקרבת לאיזה חלון. מה שהוא עשה, הוא אמר, אוקיי, מה אני אעשה עם אחד החלונות נשיבר? הוא אמר, או, יש לי בחדר חלון אחד שלם, בוא ניקח אותו, נשים את החלון השבור. אז יש מישהו שיגיד לו, לא, תקשיב, למה אתה שם את זה פה? צריך לשים את זה שם. יש מישהו שאומר לו, תקשיב, אם אתה תשים את זה פה, אז היא תברח משם. הוא אמר, כן, אבל איך זה קשור? אבל היא גם יכולה לברח מפה, אז אני אקח את החלון משם לפה. הוא אמר לו, לא, אתה הבנת? אמרו לו, נכון שצריך לשים פה, אבל גם שם צריך. במילים אחרות זה כן התייחסות עניינית. זה בעצם להגיד לך, מאחר שאתה מסכים שיש מחויב כזה וכזה, וזה סותר את זה, לכן אתה לא יכול להגיד את מה שאתה אומר, או לכן צריך לחשוב עוד פעם על מה שאתה אומר. זה כמו להגיד, נכון שככה וככה, אז איך אתה מסתדר עם מה שאתה אומר? תראה, זה לא ענייני ברמה הפורמלית, כאילו ברמה הפורמלית היית מצפה שאם אתה אומר צריך ככה וככה, כי ככה וככה, יגידו לך לא נכון, לא צריך כי, צריך כי, משהו כזה. אבל לא תמיד זה מחויב שזה עובד בצורה כזאת, לפי אומר לך, אוקיי, אין לי מושג מה להתייחס, אבל אני יודע שזה סותר משהו אחר שגם הוא מחויב. אז זאת אומרת, גם מבחינת הדיון... תן לך דוגמה. דיון ענייני טהור. אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. אתה נמצא עכשיו במופע קסמים. אתה רואה את הקוסם, לוקח את הבנן וחותך אותו לשתיים. אז הוא אומר לך, חתכתי אותו לשתיים. אתה אומר, לא נכון, לא חתכתי אותו לשתיים. וחבל, לא חתכתי, הנה, אתה רואה, חתכתי. אז מה אתה אומר לו, לא חתכת כי הוא התחבא, כי זה בובה? מה אתה אומר לו? לא נכון, לא חתכת אותו לשתיים, כי אם חתכת אותו לשתיים, אז לא יכול להיות שהוא חי אחר כך. אז זה לא התייחסות עניינית. תתייחס עניינית, הנה, ראיתי שחתכת אותו לשתיים, תתייחס עניינית. מה יותר עניינית? אתה אומר לו, תקשיב, מחויב לי?
שאם חתכת אותו הוא לא יכול לחיות. זה מחויב לי אותו מכל מה שאתה מבלבל במוח פה. ומאחר שאם אני אאמין לך, זה ייצור קונפליקט עם מה שבטוח לי, אז אני לא מאמין לך, למרות שאני רואה שחתכת את הבן אדם. אז האם זה התייחסות עניינית או לא? האם נגיד את זה? אז תגדיר אותה? אני יכול להגיד כן, זה הכי... לא, אם הדיון על... אם השאלה הייתה, חתכתי אותו או לא חתכתי אותו? אבל אתה לא מתייחס לזה בצורה עניינית, כי אתה אומר, ודאי לי שהוא לא חתך אותו. לא, אבל מזה עצמו תוכיח. אבל לא תגיד, האם לא חתכת אותו, אז אולי היה חי. אז קשור, חתכתי אותו. חי או לא חי, זו שאלה אחרת, אני מסתור את הבעיה הזאת. לא, בהנחה שאתה רואה שהוא חי. בסדר. נו. האם זה התייחסות עניינית להגיד הוכחה שלא חתכת? הוא אומר לך, הנה, חתכתי אותו וזה, לא, לא חתכת, אתה בא במוח, אני רואה אותו עדיין חי, הוא לא חתוך באמת, הוא נראה אותו מדבר. התייחסות עניינית או לא עניינית? לא, תלוי מה הוא טוען מלכתחיל, אם הוא טוען, הנה, אם אתה נראה... אז רואים, אז רואים, אנחנו אומרים, תגדיר חתכת אותו, אם חתכת אותו פירושו, שנראה שחתכת אותו, אז כן, נראה שחתכת אותו, אם חתכת אותו פירושו, באמת חתכת אותו, אז לא חתכת אותו. הוא אגיד לך, לא, לא, חתכת אותו לגמרי. תגיד לו, באמת, אם חתכת אותו לגמרי, אז אני עכשיו רוצה לראות את הרגליים שלו חתוכות, לא רוצה שהוא יתחבא בתוך מסגרת. אם אתה... וזה הוא לא יכול להראות לך, למה? הוא לא באמת חתך אותו. אבל זו תשובה יותר עניינית, מאשר להגיד, הוא חי. אבל אינסטינקטיבית, אינטואיטיבית, אבל אינטואיטיבית, אתה חושב, אתה מתלבט אם הוא חתך אותו או לא? זאת אומרת, קודם כל ברור לי שהוא לא חתך אותו, כי אני עוד רואה לך מדבר. לא, אני מדבר בירור לוגי של העניין. בירור לוגי. טהור, טהור. בירור לוגי, נכון. אתה צריך להתייחס כל דבר בפני עצמו. בלי קשר לזה שזה סותר או לא סותר דבר אחר, נכון? זאת האמת. זה עובד בכל הדברים או בחלק מהדברים? אם נגיד אתה מוכיח שיש פה פיל, אז תגיד כן, אבל מה ההוכחה שאין? כי אם היה פה פיל, אז איך אנחנו פה? לא יודע איך אנחנו פה, אבל עדיין יש הוכחה שיש פה פיל. אלא מה? יכול להיות שיש לפעמים פרדוקסים. יכול להיות נכון, יש הוכחה שיש פה פיל, ואף על פי כן יש הוכחה שאנחנו פה, וזה לא מסתדר. יש פרדוקס, אבל אם אתה תגיד לו, לא יכול להיות שזה נכון, כי אם זה נכון, אז זה לא מסתדר עם דבר אחר, זה לא בהכרח נכון, כי יכול להיות מצב שגם זה נכון וגם זה נכון, למרות שזה לא מסתדר. אם מישהו בא בגישה שאומרת, לא יכול להיות שזה נכון, כי אם זה נכון, זה סותר את זה. אז בגישה כזאת, אתה אף פעם לא תגיע לפרדוקס. כי כל פעם שאתה תגיע לפרדוקס, תגיד, לא יכול להיות שזה נכון, כי זה סותר את זה. אבל מה האמת? שיכול להיות מצב שזה נכון, וגם זה נכון, וגם השאלה איך זה מסתדר. ואין תשובה לשאלה איך זה מסתדר. זה שיש שאלה איך זה מסתדר, זה לא אומר שאחד מצדדים הם נכון. יכול להיות ששניהם נכונים בשאלה. או שיש תשובה אחרת. שאתה צריך להחפש. יכול להיות הרבה דברים. מה? דוגמה מוחשית למצב כזה? אפשר להוכיח שאתה קיים. אתה קיים? אתה קיים, נכון? אוקיי. אפשר להוכיח שאתה לא קיים. מה הוכחה שאתה לא קיים? כי כל דבר קיים בזכות המהות שלו, והמהות שלך, והמהות שלך חייבת להיות בכל מקום, כי אם לא בכל מקום אתה לא יכול להיות קיים, אז כאן אתה לא קיים. אז זה כמו אני אגיד לך, אם אתה קיים, אז כמו אני אגיד לך, אני אוכיח לך שאתה לא קיים, כי אם באמת היית קיים, אז יש משהו שהוא לא המציאות, יש משהו שהוא לא המהות, ולא יכול להיות משהו שהוא לא המהות, לכן הוכחה שאתה לא קיים. ואני אגיד נעשה הפוך, בוא נוכיח לך שאתה לא קיים. לא, בוא נוכיח לך שאתה... מה הוכחנו קודם? שלא קיים, עכשיו קיים. ואמרנו, לא יכול להיות שאתה קיים. עכשיו בוא נוכיח, לא יכול להיות שאתה קיים. למה לא יכול להיות שאתה קיים? כי אם אתה קיים, יש משהו שהוא לא המציאות. עכשיו, לא יכול להיות שאתה לא קיים. זה לא כמו כמה שאלה. עכשיו, בכל מקרה אפשר לשחק עם הדברים האלה. מה אני בא להגיד? אני בא להגיד כזה דבר. להגיד, זה לא נכון כי זה סותר את זה, זה לא אמת. כי יכול להיות שזה נכון, וזה סותר את זה, וזה שזה לא מסתדר, זה נמצא משהו אחר. אז למה בדוגמה של החלון שהבאת, אז לא הסתדר לי. מה לא הסתדר? שם ראיתי שזה כן, זה כן תשובה עניינית להגיד, אל תסגור פה כי תברח. שם ראיתי את זה בשכל, שזה כן תשובה. זה מעני ישיר, לא מעני, זה לא התעלל, זה כן מעני ישיר. אם הוא אומר, אני אשים פה כדי לוודא שהיא לא תברח. הוא אומר, לא, אבל אם אתה תשים פה, היא תברח משם. זה בעצם להתייחס עניינית, להגיד לו, תקשיב, היא לא באמת לא תברח, כי היא תברח דרך הצד השני. התייחסות עניינית. רגע, יש נעוצה פה, פה הוא חוסר, נכון?
כי מלא שלא, השאלה מה הייתה המטרה? אם הוא אומר אני לא רוצה שהיא תברח מפה, אז תשים פה. אם הוא אומר אני לא רוצה שהיא תברח בכלל, אז זה לא עוזר, כי יש שהיא יכולה לברוח משם. אז גם פה תלוי במטרה. תלוי בהקשר, תלוי בדיוק. אני אומר דבר אחד, אם אתה אומר, אם אתה אומר, זה לא מעניין. אם אתה אומר על משהו שהוא לא נכון, כי הוא סותר דבר אחר, זה לא אמת. כי זה שהוא סותר דבר אחר, זה לא אומר שהוא לא נכון, זה אומר שהוא סותר. אז תבדוק אם הוא אמת או לא בפני עצמו, ואם הוא סותר משהו אחר, אז תנסה למצוא לזה פתרון. יכול להיות שתגלה שבסוף הוא סותר, ואף על פי כן לא נכון. השאלה היא במקרים בודדים שזה כן תשובה? אם יש מחויב אחר, גם... שזה נראה כתשובה או שזה תשובה? לא, רגע, גם ש... רגע, מה היה כל... אתה רוצה את האמת? שנייה, עוד משהו, עוד משהו. תעצור. אם תוכיח שלא יכול להיות פרדוקס, אם תוכיח את זה, אז אתה יכול להוכיח שאם יש משהו שסותר משהו, בוודאי שאחד מהם לא נכון. אבל האם אתה יכול להוכיח שיש פרדוקס, שלא יכול להיות פרדוקס? אולי יכול להיות פרדוקס? אז מאחר שאולי יכול להיות פרדוקס, לכן יכול להיות שזה נכון וזה נכון, למרות שהם סותרים. ואם כן תוכיח שלא יכול להיות פרדוקס, אם תגיד, תגיד, בואו קודם כל נוכיח שלא יכול להיות פרדוקס. אחרי שנוכיח שלא יכול להיות פרדוקס, מכך נוכל להוכיח שאם משהו סותר משהו, והמשהו הראשון אחד מהם מחויב, אז הוא מנטרל את השני בוודאות. אז זה בהנחה שתוכיח שלא יכול להיות פרדוקס, אבל מאחר שיכול להיות פרדוקס תיאורטית, לכן אתה לא יכול להוכיח את זה. לכן זה לא הוכחה. רגע, שנייה. לא, אבל על הצד הזה גם אולי אני אשנה את... אולי שמה אני אעשה את השינוי של פרוקולוס. למה במקרה של השאלה? הכי טוב, תקשיב לי, הכי טוב זה לבדוק כל דבר בפני עצמו, לראות. אתה אומר, יש פה כיסא או אין פה כיסא, בוא נראה מה האמת. לא יודע במה זה סותר, מה זה, לא קודם כל נראה את זה בפני עצמו. אם יש, יש, אם אין, אין, לא יודע, אחר כך נבדוק איך זה מסתדר, איך זה, לא יודע, בוא נבדוק כל דבר בפני עצמו. יכול להיות שבסוף תגלה שיש סתירה, ואז אתה צריך להתמודד איתה. מה עם מצבים שיש לו מחויב יותר גדול? שיש, נראה שיש. תגדיר מחויב יותר גדול, תגדיר מי אמר שהוא יותר גדול, מי אמר שהוא מחויב, מי אמר שלא יכול להיות סתירה בין זה לזה. תגדיר הגדרות. צריך להגדיר הגדרות. לא, נגיד בסיטואציות שיש מחויב גדול. אתה יכול להוכיח שהוא מחויב? הוא שואל שאלה מחויב. אתה יכול להוכיח שהוא מחויב? אתה יכול להוכיח שהוא מחויב? לא, מה? אתה יכול להוכיח שאין סתירה? שלא יכולה להיות סתירה? לא יודע. יפה. אתה כשאתה מתווכח עם מישהו, או דן עם מישהו, קודם כל תראה מה בטוח. כשתגיד מה בטוח, נתקדם. עד שאתה לא יודע מה בטוח, תבדוק כל דבר בפני עצמו. או שתגיד אחרת, תראה, אם נאמר שלא יכול להיות פרדוקס, אז נוכיח שככה וככה, ואם יכול להיות פרדוקס, זה נוכחה. אגב, לבן אדם, לפעמים, יש מצבים שיש מחויב גדול וקטן, לא? יש מצבים כאלה, זו דוגמה כרגע. שקיומו של המחויב הקטן תלוי בקיומו של המחויב הגדול? אם כן, אז אתה יכול להוכיח, כי זה מצד מהותו סותר, אבל אם לא, אתה לא יכול להוכיח. מי אמר לך שזה קטן וזה גדול? שני מחויבים. נגיד סתם, סתם דוגמה נגיד, תראו שבא לך. נגיד, קיום האל לעומת קיום התורה. מה הייתה? אבל פה כאילו, אם אני מוכיח נגיד שאין קיום האל, אז מדי שאין תורה גם, לא? כאילו מישהו יגיד, נגיד, מישהו מהתורה אם אתה עצור, בוא נתקדם, בוא נתקדם. זה לא יכול להיות כי... אני הבנתי כבר עכשיו, אם ההגדרה של תורה היא תורת האל, אז אם הוכחת שאין אל, הוכחת שאין תורת האל. תבין? אבל אם ההגדרה של תורה היא לא תלויה, אמרתי לך קודם, אם היא תלויה או לא תלויה? אם היא לא תלויה, אם תורה זה בפני עצמו, אז זה לא קשור לאל. אם תורה פירושו משהו שאלוהים אמר לנו לעשות, אז אם נוכח שאין אלוהים, אלוהים לא אמר לנו מה לעשות.